האם מישהו מכם מסתכל על הדברים ביוטיוב, או שזה סתם הולך ליוטיוב? האנשים שלא בהרצאות, אני מניחה. מי שלא מגיע בדרך כלל מסתכל, אבל זה טוב גם כי לפעמים לא מבינים לפי הקונטקסט, כאילו לפעמים אין קונטקסט בסקראצ'בוקס, אז צריך לראות את זה. הבנתי. טוב, אז נמשיך נשאר להקרין את זה ביוטיוב. בסדר. אז אנחנו רוצים לסכם עוד כמה פרטים על אלגוריתם טרז'אן, ולהתחיל להיכנס ל-FFT. אז בואו ניקח דוגמה טיפה יותר מסובכת, שזה הדוגמה הזאת. אני צריך לצפות את כל הקשתות שיהיו אותו דבר, אני מצפה את כל הדבר שיהיו. איזשהו צבע כתום נורמלי. משהו אחד למדתי בקורס הזה, זה איך לעבוד בפאורפוינט. בסדר. אז נניח עוד פעם שאנחנו מתחילים מאפס, אוקיי? עכשיו נסמן דקה את מי שנמצא במחסנית. אנחנו מתחילים מאפס. אם אנחנו עושים ככה, אז אנחנו צריכים ליצור אחד נוסף, כאילו לפני. נכון, לכאורה אנחנו צריכים ליצור אחד נוסף, אבל במקרה הזה מאפס אפשר להגיע לכולם. אז יש קודקוד -1 או X שיכול להגיע לכולם. אני לא שם אותו כרגע, כי אני לא באמת צריך אותו, וזה רק יסרבל לי את המסך. כרגע 0 במחסנית, אוקיי? וכל האחרים אין להם מספר עדיין. אוקיי? 0 מקבל לואו של 0, פה נקרא לזה. ככה 0/0. ועכשיו הוא לוקח את כל השכנים שלו, ומכניס אותם למחסנית. אז בואו נעשה את זה נניח ככה, נהפוך את החץ הזה, שיהיה יותר ברור הקונספט. נניח ש-0, 6. משהו כזה. אז מי כרגע נמצא במחסנית? 0 יצא מהמחסנית והוא מסומן, ומי שנכנס למחסנית זה 1 ו-6. אבל שימו לב ש1 ו-6 נכנסו למחסנית, אבל 6 לא... מה? גם 4. גם 4. כל הדברים האלה נכנסו למחסנית, אבל כל הדברים האלה עדיין לא קיבלו מספר. למה הם לא קיבלו מספר עדיין? כי אתה מקבל מספר מתי? שמגיעים אליך. לא כשאתה נכנס למחסנית, אלא כשאתה יוצא מהמחסנית. אוקיי? שימו לב שקודקוד שהוא ירוק, יכול להיכנס עוד פעם למחסנית. זה כל הקונספט של DFS. עכשיו, אחד יוצא מהמחסנית, אוקיי, הוא קיבל מספר, הוא גם קיבל לואו, ספציפית הלואו שלו כרגע הוא 1. ו2 נכנס למחסנית. עד פה איתי כולם? 2 יוצא מהמחסנית, ו3 נכנס. 3 יוצא מהמחסנית, זה הולך מהר, כי זו מחסנית רדודה יחסית. ו4 נכנס. אוקיי? שימו לב ש4 כבר היה במחסנית, אוקיי? הוא שוב נכנס למחסנית. 4 יוצא מהמחסנית, ו5 נכנס. 5 זה פעם ראשונה שהגענו למישהו, אז יש לו 5 מקבל לואו של 3, הוא יחיד, פעם ראשונה. פעם ראשונה שהגענו לקצה ה-DFS שלנו. פעם ראשונה שאין לנו איפה להתקדם. לכן פעם ראשונה גם שאנחנו מורישים אחורה. כלומר, אנחנו שומרים בזיכרון ש4 יכניס את 5 למחסנית, ועכשיו אנחנו חוזרים ל4. אז 4 מקבל את 3, ש5 יצא מהמחסנית כמובן. רק קודקודים שיצאו יש להם מספר. כלומר, רק קודקודים כחולים יש להם מספר. קודקודים ירוקים שנכנסו למחסנית פעם אחת, עדיין אין להם מספר. ל4 אין איפה להתקדם, הוא זוכר ש3 הוריש אותו. הוא מוריש ל3 את 3,
ל-3 אין יותר ילדים. בואו ניתן לכם מקרה אחר. נניח שיהיה פה עוד קודקוד. אז אם היה פה עוד קודקוד, אז הקודקוד הזה כבר יהיה ירוק, כי 3 הכניס אותו למחסנית, שהוא גם הכניס את 4. במקרה הזה לא היינו מסיימים. למה לא היינו מסיימים? כי לא עברנו לכל הילדים של 3. לא עברנו לכל הילדים של 3. ועכשיו עברנו לכל הילדים של 3, העד הזה נהיה, כשהוא יוצא מהמחסנית עוד פעם, כלומר, קודם הוא נהיה כחול, ואז הוא מקבל מספר 6, הוא גם לא מצביע על אף אחד, ולכן הוא רכיב כשירות בפני עצמו. והוא עף לנו מהגרף, כן, נהיה שחור. 3 עכשיו, אין לו יותר אף אחד שהוא מצביע עליו, כי זה כבר לא קיים בגרף, זה נהיה נהפוך אותו בשחור. שמים אותו בתור -6. אין אף אחד שהוא מצביע עליו, ולכן הם כולם רכיב כשירות. כלומר, אני עכשיו הולך ב3 בחזרה לכל מי שאני יכול להגיע דרך ה-D0, וכל מי שאני יכול להגיע אליו מ3 דרך ה-D0, אני מסמן אותו. אין אף אחד שאני יכול להגיע אליו מ3, שהוא לא ברכיב כשירות שלו. היה את 6, אבל 6 כבר אף מהרכיב כשירות. סימנתי אותם, כלומר, נתתי להם סימון במספר שלהם, שלא צריך להתייחס אליהם יותר. אוקיי? עכשיו, רגע, בואו נבהיר את זה יותר טוב. בואו נניח שהייתה הקשת הזאת. עכשיו הגעתי ל2, אבל ל2 יש קשת לפה. האם הקשת הזאת מעניינת אותי? לא. למה היא לא מעניינת אותי? אתה יודע שלא תהיה קשת אף פעם בכיוון השני? נכון. זה קודקוד שמבחינתי כבר לא קיים. אז 2, והקשת הזאת כבר לא קיימת, בעצם ל2 אין אף ילד בגרף. לכן 2, הלואו שלו זה עצמו, והוא מסומן בפני עצמו בגרף. 1 לא סיים. למה 1 לא סיים? כי ל1 יש עוד ילד במחסנית. זה נהיה 7, ו7 מצביע על 7. 7 יוצא כמובן רק שהוא נהיה כחול. הוא מכניס את הדבר הזה. זה 8, ו8 אוטומטית מקבל לואו של 1. למה? כי 8 מצביע על 1. כן? ו1 כבר ממוספר מקודם, כלומר 1 כבר כחול. 8 יצא, אין לי יותר כחולים, זה אומר שסיימתי, כלומר אין לי יותר על מי להצביע. אז 8 מצביע על 1, הוא מוריש ל7 את 1, שכל מה שאני צריך לזכור זה מי קרא ל8, שזה 7. 7 אין לו יותר אף ילד לא צבוע, כלומר לא כחול או שחור. אז הוא חוזר אחורה, הוא מוריש ל1 את 1, 1 מצביע על עצמו ואין לו למי להצביע, כלומר הוא לא מצביע על אף אחד שהוא או כחול או שחור, הוא נהיה -1, הוא נהיה -7, הוא נהיה -8, ושלושתם נהיים שחורים. ו0 לא מצביע על אף אחד, אז הוא 0, והוא נהיה שחור. לכן מה החזקתי בזיכרון? את הגרף עצמו, את המחסנית של ה-D0, ורשימה לכל קודקוד של 3 מספרים. מה האינדקס שלו, מה הלואו שלו, ומי קרא לו. זה כל מה שאני צריך להחזיק בזיכרון, לכל התהליך. שאלות? כן, פשוט, נכון? אלגוריתם קצר ואלגנטי. מעולה. אז בזה סיימנו בעצם את כל מה שרצינו ללמוד על גרפים, זה היה פרק יחסית כבד בתוך הקורס, ואנחנו מתחילים נושא חדש לגמרי. בעצם יש 2 פרקים כבדים, אחד זה הפרק על הסטרינגים, ואחד זה הפרק על הגרפים. אנחנו מתחילים נושא חדש לגמרי, שזה FFT.
רגע, אני לא משתף איתכם. FFT זה fast Fourier transform. כן? ובואו נתחיל מההתחלה. קודם כל, מה זה Fourier transform? נניח יש לי איזושהי פונקציה של הזמן, והפונקציה הזאת היא מחזורית, כלומר f של t שווה f של t ועוד תאו. אז מה אני יכול לכתוב? אני יכול לכתוב את f של t בתור סכום על AI קוסינוס, AI זה רע מאוד, AK כפול קוסינוס, K כפול שתי פאי, T ועוד BK. אני מניח שאת זה כולכם יודעים, נכון? לא שווה בדיוק, אבל כאילו עד כדי אז יודע מה? מחזור, כאילו, כל פעם שזה, כי זה עושה קפיצות לפעמים. לא תלוי הבנתי מה שאתה אומר. בפונקציה. לא הבנתי? זה נכון לרציפות, זה מה שחשוב. כן. זה אפילו לא צריך להיות רציף. זה נכון כמעט תמיד, זה נכון לגמרי לפונקציה רציפה, וזה נכון כמעט תמיד לכל, טוב, כן, בסדר, אז בואו ניקח פונקציה רציפה. עד פה אנחנו מסכימים, בסדר? עכשיו, אבל זאת לא דרך, זה מוגבל אך ורק למצב שהפונקציה שלנו היא פונקציה מחזורית. מה קורה כשאנחנו משאיפים את תאו לאינסוף? אז כשמשאיפים את תאו לאינסוף, אם תאו הולך לאינסוף, אז זה בעצם גורר ששני פאי חלקי תאו שואף לאפס, נכון? במצב כזה, האינטרוולים האלה נהיים יותר ויותר קטנים בעצם. ולכן יש לי כאילו קיים ששואפים לגבול הרצף. במצב כזה, במקום פונקציה, במקום סכום, אני מקבל אינטגרל. סינוס. ואז לא נקרא לזה K, נקרא לזה אומגה. כבר מרגיש שהוא לא יהפוך לי את האומגות שלי כמו שצריך. כן, סתם הייתי קטן ממנו. וכמובן הסכום מתחלף. סכום מתחלף באינטגרל. עד פה אתם גם מכירים, נכון? טוב, ועכשיו את זה הרבה פעמים אנחנו נוהגים לכתוב בצורה קצת עקומה הבאה. נכתוב את זה, עוד שלב אחד שיהיה מסודר. אני יכול לכתוב את זה בתור רכיב מרוכב ורכיב ממשי. כלומר, אני יכול לכתוב את זה בעצם בתור פחות I כפול BI כפול I סינוס אומגה T, ואז בעצם יש לי איזושהי פונקציה מרוכבת
כפול E בחזקת I סינוס אומגה T. סליחה, שכחתי, יש לי פה D אומגה. D אומגה. ואת זה אני יכול לכתוב בצורה יותר כללית. מה עשיתי? שווה איזשהו F של אומגה, כש-F היא עכשיו מרוכזת, כפול במקום כל הביטוי המסורבל הזה, אני כותב E בחזקת I אומגה T. אז את זה כמו שמתמטיקאים נוהגים לכתוב, E בחזקת 2 פאי כפול I. קשה לו לנחש איפה אני רוצה שהוא ישים לי את הדברים. עד פה, האם אתה איתי? אז התהליך הזה שמחליף את F של T באינטגרל הזה נקרא טרנספורם פוריה. הוא פשוט הקשר הזה. וברגע שיש לנו את זה, אפשר גם ללכת בכיוון ההפוך. מי יודע איך הולכים בכיוון ההפוך? פשוט התמרה הפוכה. כאילו, עושים בהתמרה הפוכה. את ה-E בחזקת הפלוס, לא המינוס, פשוט. כן, או שאתה 1 חלקי. אנחנו עושים 1 חלקי 2 פאי, במקום אומגה עושים T,1 חלקי 2 פאי, F של T. היא בחזקת, במקום המינוס אנחנו שמים. במקום המינוס עושים פלוס. ויש לנו טרנספורם ישר וטרנספורם הפוך. אוקיי, עד פה, כולם מכירים, נכון? פעולה מאוד מאוד נוחה, נניח אם אני רוצה לעשות קונבולוציה, הרבה יותר קל לעבור לטרנספורם פוריה. להפוך את הקונבולוציה למכפלה בטרנספורם פוריה, ולעבור בחזרה בטרנספורם פוריה הפוך, למרחב המקורי, כן? זה יקרא מרחב הזמן, זה יקרא מרחב התדר. כלומר, F של T יקרא במרחב הזמן, F של אומגה יקרא במרחב התדר. אבל נניח עכשיו, יש לי ערכים בדידים. כלומר, יש לי ערכים עבור T שווה 0 ו-T שווה דלטה T ו-T שווה 2 דלטה T. וכך הלאה. אז נשאלת השאלה, איך אני יכול לחשב עכשיו את F של אומגה? אז כבר אין לי אינטגרל, עכשיו אני יכול לעשות את המהלך ההפוך. אני אומר, טוב, אם הדאטה שלי בדיד, אז אני אכתוב במקום את הדבר הזה בתור אינטגרל, אני אכתוב אותו בתור סכום. נכון? סכום מ-J שווה 0 עד איזשהו n גדול, של F של J דלטה T, היא בחזקת 2 פאי I אומגה T, אבל T עצמו הוא J דלטה T. עכשיו, מאחר והחלפתי את האינטגרל בסכום,
אז אני מחליף את ה-dt, אני מחליף אותו בתור סכום רימן, בדלטה t. אוקיי? עד כאן האם המעבר ברור. מעולה. ושלב אחד אחרון, אני לא אסתכל על כל הערכים האפשריים של אומגה, אלא אני אסתכל על ערכים של אומגה שהם כולם שווים k כפול דלטה אומגה. ואני מסתכל אך ורק על ערכי אומגה מהצורה הזאת. לא טוב. אם אומגה הוא מהצורה k כפול דלטה אומגה, ואת זה אני יכול לכתוב בצורה הזאת. למה אתה לא תהפוך את זה לאומגה? גם לא ניסיון אחרון. לא. ואת זה אני יכול לכתוב מהצורה הבאה. במקום אומגה, אני יכול לכתוב כפול k כפול דלטה. זה אולי O גדול? מה? אולי O גדול של אומגה? לא, אם יצא לו O גדול, יעשה לי אומגה גדולה. כן. והדבר הזה נקרא discrete Fourier transform. אתה לא עושה את זה, אבל התמורה הפוכה? מה זה משנה? כן, זה לא... המינוס כאילו. גם 1 חלקי 2 פאי. גם, הם לא אכפת לי. אוקיי? מה זה דלטה אומגה? אני לוקח את אומגה לא על כל הערכים האפשריים של אומגה, אלא אני לוקח את האומגה רק על ערכים שהם באינטרוולים קבועים של דלטה אומגה. כלומר, אני לוקח את אומגה ב-0, בדלטה אומגה, בשתי דלטה אומגה, וכך הלאה. אוקיי? זה אומר שאני לא יכול לחשב את זה לכל דלטה אומגה, לכל אומגה בעולם, אני יכול לחשב את זה רק לערכים שהם הצורה של k כפול דלטה אומגה. ושלב אחרון, אני בוחר את האומגות, ואני לא אכנס לכל התיאוריה למה, אני לא בוחר את הדלטה אומגה בצורה שרירותית, אני בוחר אותו בהתאם לתדר נייקוויסט, שעוד פעם, אני לא יודע, למדתם קורס בהתמרות פוריה או משהו כזה? כן. ועל אפשרות דגימה ועל תדר נייקוויסט? קורס בחירה כן, אבל לא עשינו קורס חובה. טוב, אז אני לא אסביר כרגע, אבל בוא נגיד בצורה הכי פשוטה, שאני בוחר את דלטה אומגה, דלטה t, אומגה, דלטה אומגה, אני בוחר את דלטה אומגה, דלטה t, להיות 1 חלקי n. כן, למדנו את זה, אבל מי שלקח עיבוד תמונה, זה... כן, בסדר, אני רק אומר, בסדר, אני לא אכנס כרגע לכל ההוכחות למה אני בוחר את דלטה אומגה, זה האומגות היחידות בעצם, שאני יכול להעריך מדגימה בדידה של נתונים. זה לא שיש לי באמת בחירה, אבל זה לא קריטי כרגע. Okay. ואז אני מקבל את הצורה הסופית, אז מעכשיו אני אתעלם מהדלטה אומגה, כי זה לא כזה מעניין אותי. אני מקבל את הצורה הסופית של טרנספורם פוריה, שזה f, נסתמן את זה fk, שזה f של k דלטה אומגה, שזה, נסתמן את זה, שיהיה ברור f גדול k, נסתמן בתור גדול את הטרנספורם, ובתור קטן את הפונקציה המקורית. שזה שווה סכום על שתי j, e בחזקת 2 פאי i k j, חלקי n, כפול דלטה t. שאת זה אני אכתוב
גם כן רק עניין של עוד סימון. אז את הדלטה T אני יכול להוציא החוצה, הוא רק קונסטנט, הוא לא מעניין אותי. יכול להוציא אותו החוצה, ואני אסמן את f של j דלטה T בתור הערך fj. וככה נראה טרנספורם פוריה. fk, שזה ה-f של k דלטה אומגה, כלומר הטרנספורם ב-k דלטה אומגה, הוא שווה דלטה T חלקי 2 פאי, סכום על fj, שזה הפונקציה המקורית במרחב הזמן, היא בחזקת 2 פאי ikj חלקי n. אם אתם רוצים לעשות את זה הפוך, תשימו פשוט מינוס, לפני ה-2 פאי ikj חלקי n. עד כאן שאלות. שנייה, מצטער. סליחה. אוקיי, עד כאן שאלות. נהדר, ועכשיו אני יכול להגדיר את הדיסקריט פוריה מטריקס, שזה יהיה הדבר הזה. שזה יהיה, נקרא לזה A של JK, להיות הדבר הזה. הרבה מאוד סימונים כדי להגיע למסקנה שאני רוצה להגיע אליה עוד שנייה אחת, כן? ואז אני יכול לכתוב את FK בצורה הזאת. הדבר הזה הוא קונסטנט, קונסטנט שלא מעניין אותי, ופה יש לי A, JK. שזה אומר, אני יכול לכתוב את הוקטור F בתור הוקטור F כפול מטריצה A. מה קרה פה עכשיו? עכשיו יש לי שאלה פשוטה. כמה עולה לי הפעולה הזאת? כמה עולה הפעולה הזאת? אני מקווה שאתם בשנה מתקדמת בתואר מתמטיקה, ואתם יודעים כמה עולה הפעולה של מכפלת מטריצות. הם בשלישית. הוא שם בשלישית. 1.6 במקרה הכי טוב. משהו כזה. היה איזה פעולה מאוד טוב, יש איזה דרך טובה מאוד. זה בצורה הכי פשוטה, זה O של n בריבוע. אני רוצה להגיד לכם. זאת מה שקורה כאן. למה אתם עושים שורה כפול עמודה? זה מכפלת מטריצה בווקטור. F הוא וקטור, A מטריצה, יש לי שורה כפול עמודה. אני עושה פעם אחת כל שורה כפול עמודה, סך הכל O של n בריבוע. כל הכבוד למי שענה נכון, אם מישהו ענה פה נכון בשאלה הזאת, אני מקווה. עצוב המצב במחלקה למתמטיקה, חבר'ה. בסדר. בבקשה. כן. שזה קצת יקר לנו. לכן, כל הקונספט של fast Fourier transform, זה לקחת את הפעולה הזאת, ולהפוך אותה לפעולה הרבה יותר זולה. אוקיי? רגע, דקה אחת, היא בחזקת 2 פאי IJK חלקי N.
ושזה n ולא שתי n. נבדוק את זה, שאני לא מטעה אתכם, שאני פקטור 2. אני בסדר. אוקיי. אז בואו קודם כל נצייר דקה אחת את איך שנראית המטריצה הזאת. אז נניח ש-n שלי שווה 1. אז איך נראית המטריצה הזאת? אז אני רץ מ-0 עד 0, כי יש לי רק איבר אחד. זה שיהיה לי n איברים, נעשה את זה עד n פחות 1. אז אם n שלי שווה 1, ואני ארוץ אך ורק עד n פחות 1, אז איך תראה המטריצה שלי? המטריצה שלי היא בחזקת 2 פאי כפול i כפול k כפול j חלקי n, k רץ מ-0 עד 0 ו-j רץ מ-0 עד 0, אז יש לי e בחזקת 0, שזה שווה כמה? 1. מעולה. הנה, נתרתי כבר את הדיסקריט פוריה מטריקס שלי עבור n שווה 1. בואו נעשה את זה עבור n שווה 2, זה טיפה יותר מסובך. אז פה אני כבר צריך להכניס איזושהי מטריצה 2 על 2. אז שימו לב, השורה הראשונה, j שווה 0, אז זה לא משנה כמה k, אז כמה אני אקבל? 1. בעמודה הראשונה k שווה 0, זה לא משנה כמה k, כמה אני אקבל? 1. 1, מעולה. עכשיו בואו ניקח את n שווה 2, ו-k ו-j שווה 1. אז כמה זה e בחזקת 2 פאי כפול 1 חלקי 2? 2 פאי i כפול 1 חלקי 2. היא בחזקת פאי i. e בחזקת פאי i. כמה זה e בחזקת פאי i? מינוס 1. מינוס 1. הנה, אנחנו יודעים לפתור את זה עבור 2. שימו לב איך התקדמנו מהר בקורס הזה. אנחנו יודעים את הדיסקריט פוריה מטריקס עבור 2. נהדר. כמה זה יהיה עבור 4? יהיה דומה אני מניח? מה? עם שורשי היחידה באופן כללי ככה? כן, המטריצה הזאת היא כל כולה שורשי יחידה. מעצם ההגדרה שלה. אבל בואו נראה כמה היא תהיה שווה עבור 4. הוא לא נותן לי מטריצה. ויש שם i ומינוס i, אני חושב, דברים כאלה. 1 מינוס 1. הוא לא ייתן מטריצה ב-4 על 4? וואלה. טוב. אפשר לקחת מטריצה ולהגדיל אותה? יכול לשים בתוך המטריצה מטריצה, ואז בתור איבר, ואז יהיה לך. קצת עקום בתור שיטת עבודה, אני צריך להגיד, אבל אני זרום עם השיטת עבודה הזאת. לא, חבר'ה, זה לא כזה עובד, אז זה כן עובד. וואו. טוב, תראו, רק שלא תגידו שאני לא משקיע עבורכם בצורה ההזויה הזאת. בסדר, מה אני יכול להגיד על כל השורה הראשונה? 1 וגם העמודה הראשונה. כל השורה הראשונה וכל העמודה היא 1, כי או j או k הם 0. עד פה ברור? מעולה, אז בואו ניקח את השורה השנייה. בשורה השנייה, אז k שווה 1, n שווה 4, אז פה יש לי, תראו מה אני מכפיל, יש לי 2 פאי כפול רבע, נכון? אז זה יהיה i. לא, 2 פאי כפול רבע, 2 פאי i כפול רבע, זה i פאי חלקי 2, נכון? כן. אתם שמים לב, אם n שווה 4 ו-k שווה 1, אז יש לי 2 פאי i k חלקי n, שזה 2 פאי i כפול 1 חלקי 4, זה חצי פאי i, נכון?
עכשיו כל J שאני מתקדם בעוד אחד, אני מתקדם בעוד סיבוב של חצי פאי I, במקרה הזה שמאלה. אז מה נותן לי חצי פאי I אחד שמאלה? זה I, כן? לא. I. מה נותן לי עוד חצי פאי I שמאלה? מינוס אחד. מינוס אחד. ומה נותן לי עוד חצי פאי I? היי. I. מה? המטריצה שלי סימטרית, כי אין הבדל בין J ל-K, לכן אני עושה את זה. בואו נסתכל בשלב הזה, בשלב אמור הזה, להיות מינוס, לא אמור להיות מינוס היי? בשורה. כן, זה מה שאמרתי, מינוס פאי. בואו נסתכל בשורה השלישית, בשורה השלישית, K שלי שווה 2, נכון? אז 2 פאי I K חלקי 4, זה אומר 4 פאי I חלקי 4, זה אומר פאי I, כלומר כל סיבוב הוא סיבוב בכמה מעלות? פאי. פאי. במקרה הזה זה משנה אם שמאל או ימינה? לא. לא, כל הכבוד, אז התבלבלתם על ההוא בחזקת n בריבוע, אבל לפחות להסתובב על מעגל, אתם בסדר. אז כמה זה נותן לי? זה פשוט, נכון? כמה זה נותן לי? 1 מינוס 1. ואז? 1. מינוס 1. 50% נכונות. 1, מעולה. סיבוב האחרון הוא קצת יותר מסובך, אבל בואו נעשה אותו בכל זאת. יש לי K שווה 3, נכון? K שווה 3, אז יש לי 2 פאי IK זה 6 פאי, חלקי N זה 3 חצאים, זה 3 חצאים פאי, כלומר פאי וחצי, 3/4 סיבוב כלפי שמאל. מינוס אז- חצי, מינוס שורש, אז פעם אחת זה הולך למינוס I ב3/4 סיבוב, פעם אחת עשינו עוד 3/4 סיבוב, היינו למטה, עשינו עוד 3/4 סיבוב, ירדנו ל1. מינוס אוקיי, עכשיו אנחנו עושים עוד 3/4 סיבוב, חצי סיבוב, היינו במינוס 1, חצי סיבוב מביא אותי ל1, ועוד, סליחה, חצי סיבוב מביא אותי ל1, ועוד רבע סיבוב מביא אותי היי. היי. רגע, לא אמרת שבגלל 3 ו4 זרים, אז יהיה סיבוב מגודל 4 נראה לי. מה? לא משנה, לא משנה. רגע, לא אמרת שזה פאי וכאילו וחצי? זה לא אמור להיות מינוס 1 חלקי שורש 2, מינוס 1 חלקי שורש 2 i? למה? פאי וחצי? כן. חצאי פאי? חצי פאי? זה 90 מעלות, זה לא 45 מעלות. טוב, רבע פאי זה 45 מעלות. כן. פאי זה 180. כן, סליחה. כל טוב. רואה, אני במצב רוח סלחני היום. אפשר להגיד שבגלל שהם זרים, כאילו 3 ו4, זה חייב להיות כאילו 4. חייב להיות כל המספרים. זה נכון, אתה צודק. בואו איך נראית הדיסקריט פוריה מטריקס? טוב, אז בעצם כל הפעולה, עד כדי הקונסטנט הזה, שלא כזה מעניין אותי, כי אני תמיד יכול להכפיל את הקונסטנט בסוף, כל הפעולה של פוריה טרנספורם, זה הכפלה במטריצת שורשי יחידה, כן? שזה הדיסקריט פוריה מטריקס. עכשיו, כל השאלה הייתה, האם אני יכול לעשות את הפעולה הזאת כמה שיותר מהר? אוקיי? אז בואו נחזור לענייננו, אנחנו רוצים לעשות את הפעולה הזאת בצורה יעילה. ותרשו לי להיפטר מהקונסטנט הזה, אני אחזיר אותו בסוף. או שתחזירו אותו אתם בסוף איך שאתם רוצים, הוא לא באמת חשוב. אז שימו לב איך אני אעשה את זה. אני אעשה את הסכום הזה בצורה טיפה משונה, אבל בואו נסדר את זה שיהיה קצת יותר נוח לראות. שים את ה-N למטה כדי שיהיה קצת יותר נוח לראות. אני אעשה אותו על סכום נפרד על החיובים, וסכום נפרד על השלילי. סליחה, סכום נפרד על הזוגים, וסכום נפרד על האי-זוגים. אוקיי? עכשיו, אם J הוא זוגי, מה אני יכול לכתוב? אני יכול לכתוב את J שווה 2 כפול I תפוס לי, K תפוס לי, כפול, זה יבלבל אתכם על גדול, תנו לי עוד נוחה. איך? M. H. H נראית לי לא תפוסה עדיין, ולא יכולה להתבלבל עם M ועם שום דבר אחר. ואם
J שלילי, אז מה אני יכול לכתוב על J? זה H. סליחה, לא שלילי, אי זוגי, שתי H ועוד אחד, נכון? זה לא אמור להיות J שווה 1 שם באמת בעוד? זה שווה, אבל לא, מה אכפת לי? כש-H הולך מ-0 עד n חלקי 2, וגם פה H הולך מ-0. סליחה, n חלקי 2 פחות 1. עד פה לגמרי לגיטימי, נכון? בסדר, מה שעשיתי? אז עכשיו אני אכתוב את זה עם אותה צורת כתיבה, אני אכתוב את זה, במקום כל J אני אכתוב את ה-H הרלוונטיים. אז פה אני אכתוב 2 כפול. לא, זוגי יכול להתחיל מ-0. זה כאילו לא מסתדר לי. הוא לא מתחיל, העוד שמתחיל מ-0 מתחיל מ-1 בעצם. אוקיי, טוב. זה הולך עד n חלקי 2 פחות 1, זה הולך עד n חלקי 2 פחות 1, ופה אני כותב במקום J שתי H, ופה אני כותב במקום J שתי H, ופה אני כותב במקום J שתי H. עד פה האם בסדר. אומנם קצת כתיבה מסורבלת של הצורה, אבל עדיין נכון, נכון? אבל זה ממש דומה כאילו לעשות משהו רקורסיבי עכשיו. כן, לא שומע. זה ממש דומה כאילו עכשיו לעשות רקורסיה לזה. לכל אחד מהם. כן, כן, תכף אני אגיע, בשלבים, דקה אחת. אוקיי? אבל האם אנחנו מסכימים שמה שכתבתי פה נכון? כן. נהדר. עכשיו אני עושה עוד טיפה אחת לסבך לעצמי את החיים. יש לי פה 2 בחזקת H ועוד 1, ואני אכתוב את זה E בחזקת 2 פאי IJ כפול 2 בחזקת H, ו-E בחזקת 2 פאי IJ כפול 1, שזה פשוט E בחזקת 2 פאי IK. עד פה גם בסדר, נכון? כן. נהדר. ידעתי שאתם אנשים נחמדים. שלב הבא, פעם ראשונה בקורס הזה שהיה שווה לי להתחיל לעבוד בוורד ולא בלוח. במקום לשים פה שתי H למעלה, נשים H אבל n חלקי 2 למטה. זה אותו דבר, נכון? להכפיל מונה ב-2 או לחלק מכנה ב-2 זה היינו הך. וגם מתחרט על זה שאמרתי שאני שמח שהייתי בוורד. אוקיי? במקום שיהיה לי שתי H למעלה, אני שם H למעלה, ומחלק את המכנה ב-2. זה היינו הך, נכון? ושימו לב שהאיבר הזה הוא בכלל לא תלוי ב-H. לכן אני יכול להוציא אותו מחוץ לסכום. עד פה בסדר? אני מאשר. תודה רבה. עכשיו, מה כתוב לי בעצם פה? זה דומה למה שכתוב בזה השני, אבל יש שם שתי H במקום שתי H ועוד זה התמרת פוריה דיסקרטית עבור הזוגיים. זה פשוט התמרת פוריה דיסקרטית עבור הזוגיים, נכון? ומה כתוב לי פה? עבור האי-זוגיים כפול קבוע. זה פשוט התמרת פוריה עבור האי-זוגיים, נכון? לכן אני יכול לכתוב את FFT מ-1 עד N, 0 עד N פחות חצי, N פחות 1, להיות FFT על ה-even, ועוד הביטוי האלגנטי הזה, כפול FFT על העוד.
כלומר, קיבלתי כלל רקורסיה שאומר ש-FFT על כל הדאטה שלי, הוא פשוט שתי FFTs, אחד על ה-even ואחד על האות, עד כדי הכפלה, באיזשהו קבוע. עכשיו, זאת רקורסיה שהתמודדתי איתה כבר המון פעמים בעבר. כשאני לוקח רקורסיה, ואני לוקח את הפעולה הכוללת להיות העלות של כל אחד משתי החצאים, כמה זה עולה לי? לוג שלהם. אין לוגן. ברור שאין לוגן. נכון? יוצא שבעצם קיבלתי דרך לעשות FFT, והעלות של O של n לוגן פשוט בפיצול של ה-FFT, לשני חלקים. זהו, זה כל הקונספט, ממש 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 פשוט. אוקיי? ובואו ניקח דוגמה. הסתבכתי עם המטריצות עכשיו, אם אני לא יכול לייצר מטריצות, גדולות. אתה כן יכול נגיד לעשות מטריצה 3 על 3 ואז ללחוץ על קליק ימני ואז לעשות אוסף עמודה ואוסף שורה כל פעם. אפשר, כן? כן. בואו ננסה. יכול לעשות טבלה אולי פשוט. כן, אבל זה מכוער. אני מנסה לעשות את זה באמצעות נוסחאות, תכף אני אראה. זאת אומרת שאני יכול לעשות מטריצה 3 על 3, ואז להוסיף. וואו, כל הכבוד. אבל הוא עושה את זה אחד-אחד, חוכמה גדולה, בסדר. או של N, כאילו. כן, בדיוק, אני עכשיו משלם את ההוא של N שלא רציתי לשלם קודם. 1, 2, 3, 4, 5, 6. האמת שאני יכול... לא אלמן ישראל. עושה את זה ברקורסיה. טוב. יש לי מטריצה ענקית, ממש מפחידה, שאני בחיים לא רוצה לחשב אותה, שזה המטריצת פוריה מטריקס, כפול איזשהו וקטור. אוקיי? רגע, נראה אם הוא חכם. אם אני יכול למחוק עמודה. עד סוף הקורס אמרתי לכם כבר נביס אותו. כפול איזשהו וקטור. ואני לא כותב את הפוריה מטריקס מהסיבה הפשוטה, שהיא ממש מסובכת ומגעילה, ואני לא יודע להתמודד איתה. נניח שזה הוקטור שלי. ואני רוצה לעשות טרנספורם פוריה לדבר הזה. אז איך אני עושה? אז שימו לב, אז בואו קודם כל נפצל את זה לזוגיים ולאי-זוגיים, בסדר? אבל תהיה לי איזושהי בעיה. אז בואו נכתוב את זה בתור שתי וקטורים נפרדים. נכתוב את זה בתור הוקטור של הזוגיים ושל האי-זוגיים, אז נכתוב את זה טוב, אני חוזר לאותה שיטה. לא הייתי חושב שעל זה אני אסוף זמן. איך נראים הזוגיים שלי? הזוגיים שלי זה המקומות 0, 2, 4 ו-6, נכון? והאי-זוגיים שלי, איך הם נראים? זה FFT של הזוגיים. ועוד FFT של האי-זוגיים, איך נראים האי-זוגיים שלי? 2, 3, 2, 1. 2, 3, 2, 1. כפול הדבר היפה הזה.
כפול הביטוי הזה, אוי אוי אוי, כפול הביטוי הזה, שיש לי פה כאן. אוקיי? עד פה, האם כולם איתי? עכשיו, פה אני מגיע לבעיה הראשונה, ושתכף אני אתמודד איתה, ששימו לב שהמימד של הדבר הזה הוא 4, ואילו המימד של הדבר הזה הוא 8. כי כשחשבתי את ה-FFT על החיוביים, ה-FFT נותן לי תוצאות רק עד 4, ואני רוצה לקבל תוצאות עד 8. אתם מבינים את הבעיה שלי? אז אני צריך להתמודד עם זה שאני רוצה גם לשכפל את העניין הזה. אז שימו לב איך נראה f של k ועוד n חצי. מה אני יכול להגיד על f של k ועוד n חצי? אז פה אני צריך לשים k ועוד n חצי, ופה אני צריך לשים k ועוד n חצי. האם אני צריך לשים משהו על הביטוי שלפני, וסליחה, ופה אני צריך לשים k ועוד n חצי. אוקיי, אז מה קיבלתי? מי יכול להגיד לי כמה שווה הביטוי הזה פה שיש בתוך הביטוי הראשון? בדיוק אותו הדבר בלי ה-n חצי. למה בדיוק אותו הדבר? מה עם ה-n חצי? תעשה פתיחת סוגריים, תקבל כפולי בשני פאי i כפול שלם. נכון, שימו לב שפה n חצי ו-n חצי מתבטל עם המכנה, ואני מכפיל בעצם בשתי פאי IH, נכון? לכן הדבר הזה הוא בדיוק אותו דבר, כאילו לא היה לי את ה-n חצי. לכן ה-n חצי פה לא משחק שום תפקיד. מעולה, מה קורה פה? אותו הדבר. אותו דבר, אבל מה קורה פה? מינוס 1, מקבלים e בפאי i. שימו לב, פה, תלוי ב-j. אם אני אשים פה שני פאי IK ועוד n חצי, זה כמו שני פאי IK כפול e בחזקת שתי פאי I כפול n חצי, נכון? ו-e בחזקת שתי פאי I כפול n חצי חלקי n, זה e בחזקת פאי, וכמה זה e בחזקת פאי? I? מינוס 1. 1. נסחפת עכשיו. סלחתי על ה-n בריבוע, אבל e בחזקת פאי I, כמה זה? מינוס 1. מינוס 1. כל זה שווה, נכתוב את זה עוד פעם אחת. זה שווה כל זה, כפול מינוס 1. שזה בעצם שקול, ולשים פה מינוס. אתה יכול לחזור על הבעיה שלנו? כן, שימי לב, פה, כשהפעלתי את ה-FFT על 4 ערכים, קיבלתי 4 תוצאות, נכון? עבור אומגה שווה 0, 1, 2, 3, נכון? מה אני עושה עם אומגה שווה 4 דלטה אומגה, 5 דלטה אומגה, 6 דלטה אומגה ו7 דלטה אומגה? זה כמו אומגה שווה 4 דלטה אומגה, זה כמו f של אומגה שווה 0 ועוד 4, נכון? 5 זה כמו 1 ועוד 4, 6 זה כמו 2 ועוד 4, נכון? אז אם יש לי 8 ערכים, אני שואל את עצמי עכשיו, מה קורה כשאני מתקדם ב-n חצי ב-f שלי? סבבה, תודה. אז אני עושה את כל החישוב, ובעצם החישוב הוא אותו דבר כמו מקודם, רק ההבדל היחיד שאיפה שהיה לי פלוס, עכשיו יש לי מינוס. אז בואו אני אכתוב את זה בצורה מסודרת, יש לי את זה ככה, עכשיו אני כולי תפילה שזה יעבוד. רגע, אולי זה כן יעבוד. זהו, ובזה גמרתי.
אז אם חישבתי כבר את שתי ה-FFTים האלה, זה כבר מתחשב לי בצורה פשוטה. נהדר. בואו נתקדם מכאן. איך אני מחשב אבל את כל אחד מה-FFTs האלה בצורה נפרדת? אפשר להכפיל כבר במטריצה. אז איך אני מחשב עכשיו את הדבר הזה? אפשר להכפיל את זה במטריצה. אבל אני לא רוצה להכפיל במטריצה, למה? אפשר לפרק. אז אפשר לשוב לעשות את הרקורסיה. בדיוק, אני אעשה את זה עוד פעם ברקורסיה. כלומר, זה בלי להתחשב בזה שאני לא יודע לייצר מטריצות בגודל 4 על 4, אבל בסדר, לא, אני לא צריך מטריצה בגודל 4 על 4, צריך מטריצה בגודל 2 על 2. זה 2 כפול 2. זו שאלה פתוחה במתמטיקה. כן, איך מייצרים מטריצות בלייטך ב-4 על 4, כן, נכון. לא, האמת שבלייטך רגיל אני יודע לעשות את זה. רק פה אני לא יודע לעשות את זה. גם בליך זה נורא. אני צריך לעשות את זה רק על הזוגים. מה הזוגים שלי? 1-0. לא, הזוגיים 0-1. הזוגיים, מתחילים 0. האי זוגיים זה 1-0. ואותו דבר פה. ואותו דבר פה. אתה יכול להסביר למה צריך גם את הפלוס וגם את המינוס בחישוב? כן, כי עבור ערכים מ-0 עד 3, אני יודע לחשב את זה בדיוק כמו פה, עבור ערכים מ-4 עד 7, אני לא יודע לחשב את זה ישירות, אבל אני אומר, ערכים מ-4 עד 7, זה כמו ערכים מ-0 עד 3, רק ועוד 4, וראינו שהוועוד 4 רק הוסיף לי מינוס, כל פעם התקדמות ב-n חצי, רק הוסיפה לי מינוס. על האיבר השני, כי על האיבר הראשון היא לא הוסיפה שום דבר. למה לא יכולת לחשב אותם ישירות? זאת אומרת, להכפיל מטריצה 4 על 4? לא עם הצד. זה שחשבת כאילו ועוד n חלקי 2. בגלל שאני רוצה להפעיל את זה ברקורסיה, ואני מפעיל רקורסיה על חצי גודל. כשאני מפעיל רקורסיה על חצי גודל, גם התוצאה תהיה בחצי גודל. אוקיי, תודה. אוקיי, עד פה בסדר? את ה-2 על 2 אני מוכן לוותר, ולהשתמש במטריצה שלי. ולכתוב, אז מה אני צריך לחשב? אני צריך לחשב את כל אחד מה-2 על 2, ואני מוכן להשתמש במטריצה שלי, ש-FFT, של נניח 3-1, שווה הדבר הזה כפול הוקטור 3-1, וזה שווה כמה? 4-2. 4-2. אוקיי? אני יכול לעשות את זה על כל אחד מהקטנים, עושה צדקה על כל הקטנים, זה ככה דקה. אני צריך לעשות את 2-2. כמה זה 2-2? 4-0. לכן אני צריך לעשות על 0-1 ו-1-0. 0-1, 1, 0, 0, 1, 0, כמה זה יוצא? 0 מינוס 1 1-1. 1 מינוס 1 ו-1-1. אוקיי, הבנו איך חישבנו את כל ה-FFT הקטנים? מעולה. עכשיו נחשב את ה-FFT הגדול. אז בואו נכתוב את הדבר הזה.
אז ה-FFT של 2, אני יודע מה זה. מה זה? זה 4-0, נכון? זה אני יודע. FFT של 3-1, אני יודע מה זה גם כן. מה זה? 4-2. 4-2, נכון? עד פה הם כולם איתי. עכשיו, אבל בואו נראה כמה זה הדברים האלה. אז עבור K שווה 0, אנחנו יודעים כמה זה. כמה זה עבור K שווה 0? תמיד? 1. עבור K שווה 1, אז יש לי E בחזקת 2 פאי I, כפול 1 חלקי 4. מינוס 1. E במינוס 2 פאי I, כפול 1 חלקי 4. זה I. I? I. רבע, אז תחשבו, רבע סיבוב, כן, משהו שם מסתדר לי. אוקיי? ואני מאמין ברם, אז בסדר. אתה מאמין במה? מאמין ברבע. במשהו. אז כמה קיבלתי בסוף? 4 ועוד 4 נותן לי כמה? 8. 8. 0 ועוד 2i נותן לי. 2i. 4 פחות 4 נותן לי. 0. מינוס 2. ומינוס 2i. עכשיו תראו, בואו ניקח הימור, כי יכול להיות שטעיתי לגמרי. אז בואו נראה מה יוצא, אם הייתי עושה את זה בדרך המלאה. וולפרם אלפא. לא צריך, אני יכול לעשות את זה פה עכשיו, יש לי את זה כתוב למעלה. בואו נסתכל כמה זה שווה, כפול זה. 2 ועוד 3 ועוד 2 ועוד 1 יוצא כמה? 8. 8, 2 ו-2 מתבטל, 3i פחות i יוצא 2i, אני מקווה שאתם משתכנעים, נכון? 2i, 0, ו-1 כפול 2 ומינוס 1 כפול 2 מתבטל, מינוס i כפול 3 ופלוס i כפול מינוס i, נותן מינוס 2i. אוקיי? זה מה שקיבלתי מה-FFT, זה מה שקיבלתי מה-DFT. למה DFT ו-FFT נותנים אותו דבר? כי הם אמורים. כי הם אמורים, זו אותה פעולה, נכון? אחד זה פעולה שעשיתי אותה ברקורסיה, ואחד זה פעולה שעשיתי אותה במכפלת מטריצה. אוקיי, עכשיו מי פה מספיק אמיץ? כדי פתח, חישבנו את FFT של 2, 3, 3, 2, מי פה מספיק אמיץ? כדי לחשב לי את זה. כן? כבר מעתיק לכם, אבל בינתיים שמישהו יגיד לי מה התוצאה בסוף. זה FFT, 1 מינוס 1 זה FFT של ה-0-1, נכון? 1-1 זה FFT של ה-1-0. אוקיי, כמה התוצאה בסוף? זה אותו דבר כמו מקודם, נכון? אנחנו מכירים אותם. מה אלה? 1i. 1i. מקבלים 2i פחות 1. 0 מינוס 1 פחות i. מקבלים 2, i פחות 1, 0, ומינוס 1 מינוס i, נכון? כן. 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 כדי לבדוק את עצמכם, קל מאוד לבדוק, FFT שומר על סכום. אוקיי? אז אם הסכום הקודם הוא 2,
זה גם חייב להיות סכום של 2. אוקיי, עד פה עם שאלות. אתה יכול מה לחזור אם שלנו היא זוגי? מה? מה אם האין שאנחנו עובדים איתו באותו שלב הוא אי זוגי? תכף נגיע, זה הנקודה שאני חייב להגיע אליה, אבל קודם כל נגיע בשלב הזה לענים האלה. יכול לחזור למה שאמרת לפני שכאילו שאלת עם השאלות. כן, הסכום של ה-FFT נשמר. אתה כאילו, רואה 8 ועוד 2i ועוד 0 פחות 2i, זה כמו 2 ועוד 3 ועוד 2 ועוד 1. 2 ועוד 1 פחות i ועוד 0 פחות 1 פחות i, זה כמו 0 ועוד 1 ועוד 1 ועוד 0. אוקיי. אוקיי? ולכן לא צריך לדאוג. ואפשר, כלומר, אפשר לבדוק את האחרון, ואם זה לא מסתדר בסכום, אז תדעו שיש לך איפשהו טעות. עוד שאלות. אז תמיד אין לוגן, כאילו, אין מקרים שהם טובים יותר או פחות טובים, או... לא, זה ממש אין לוגן, כי זה בעצם סדרה שלמה של פעולות מטריצות, נכון? אז עכשיו, כל מקום שהיה כתוב לי FFT של 2, 3, 2, 1, אני כותב את הדבר הזה, נכון? בכל מקום שהיה כתוב FFT של 0, 1, 1, 0, אני כותב את הדבר הזה. כל מה שישר לי לחשב זה מה? את הדבר כן. המכוער הזה. ועכשיו זה נהיה, אני מצטער להגיד, מכוער. למה זה נהיה מכוער? כי פה כמה n שלי הוא? 8. כלומר, על איזה גדלים אנחנו מדברים כרגע? רבעים, ואז זה כבר... שתי קידה מגעילים מסדר 8. זה כבר שמיניות מעגל. נכון? שמיניות מעגל זה כבר עם שורשי 2. אבל בואו נראה, הראשון הוא קל, למה? כי הראשון הוא תמיד מה? 1. קל, מעולה. השני הוא מה? שורש, 1 חלקי שורש 2 ועוד 1 חלקי שורש 2i. 1 חלקי 2 כפול 1 ועוד i, נכון? השלישי מה הוא? לא. כן, למה לא? כן, אתם מתקדמים בשמיניות, אל תסתפו, תתקדמו בשמיניות מעגל. הבנתם? 1, שמינית מעגל. זה 45 מעלות, עכשיו אתם ב-90 מעלות. כמה אתם ב-90 מעלות? I. ועכשיו אתם ב-135 מעלות. I מינוס 1 לחלק לשורש 2. בדיוק. ואותו דבר עם מינוס. לא רציתי לעשות את זה. ברור? אז בואו נראה רק הערכה זריזה לתוצאה בסוף. אז כמה האיבר הראשון? 2 ועוד 1 כפול 8, נותן כמה? 10. 10. האיבר החמישי כמה הוא? 2 פחות 1 כפול 8. 6. 8. נו די, אל תעצבנו אותי עכשיו. מינוס 6. תודה מה רבה. זה מינוס 6? מה? אוקיי. כמה האיבר השלישי? קל. 0. אבל לכן כמה האיבר השביעי? גם כן 0. גם כן 0. טוב, עכשיו נשארנו עם המסובכים. יש לי 1 פחות i, ועוד 1 חלקי שורש 2, בואו נכתוב את זה פשוט בלי להסתבך. לא משהו יפה. זה ביטוי מכוער, אבל הוא מכוער בעצמו, כאילו, אין מה לעשות. כל המספרים יפים.
כן, נכון, אבל יש כאלה ארוכים. זה לא נכון, לא כל המספרים. יש לי i פחות 1, ועוד 1 חלקי שורש 2, 1 ועוד i כפול 2. והאיבר החמישי, כמה הוא? האיבר החמישי כמה הוא? אותו דבר, אבל עם, צריכה, האיבר השישי. אותו דבר עם מינוס. אוקיי, זהו, יש לי את כולם? לא, חסר לי את הרביעי ואת האחרון, נכון? גועל נפש דומה. אותו עיקרון, האמת. מאוד דומה אפילו. למה הוא מאוד דומה? כי הוא צריך להשלים את הכל, מאחר והווקטור המקורי שלי היה ממשי, אז הוא צריך להשלים את הכל להיות הווקטור הממשי, לבטל את כל הערכים המורכבים שהיה שם. למה אמרת המקום השישי קודם? זה היה נכון שאמרת המקום חמישי, לא? כן, התבלבלתי. זה תלוי אם אתה סופר מ-0 או מ-1 פשוט. מינוס, כי יש לי מינוס של השני i, ומה האיבר האחרון? אותו דבר. אוקיי, עכשיו, זה קצת ארוך, אבל תחשבו על האלטרנטיבה, שזה להכפיל מטריצה 8 על 8, ולעשות את זה על כל איבר, כשחצי מהאיברים במטריצה הם איברים מרוכבים. כן, וכמובן שכשנלך ל-16, אז אתם כבר תרוויחו פקטור הרבה יותר גדול, כי תשלמו פקטור 2, או 2 לוג 2 במקום 2 בריבוע. עד כאן האם ברור? נהדר. עכשיו, תגידו, מה החוכמה? מה, אתה צוחק עלינו? השתמשת בחזקות של 2. ולכן כל פעם שחילקת ב2, קיבלת את ה-FFT עדיין בחזקה של 2, ולכן זה עבד לך כל פעם בקלות. אבל זה לא חוכמה לך. כי אם לא היית עושה חזקה של 2, זה לא יעובד לך בצורה מסודרת. כן? מה אני עונה על זה? מה אני עונה על זה? אולי אתה יכול לרפד? אני לא רוצה להגיד סתם, אבל אולי אתה יכול. טוב, אז יש לי שאלה, כמה פיקסלים יש במצלמה שלכם? תמיד זה מספר שמתחלק. 1024 על 1024, או 2048 על 2048, או 4096 על 4096. למה? בגלל זה. למה כל שאתם מכירים בעולם בתור תמונה, או בתור אודיו, או בתור כל דבר, הוא חזקה של 2? כי אחרת זה היה מוזר. כי אחרת לא הייתם יכולים לעשות על זה FFT בצורה נוחה. הייתם צריכים לרפד באפסים, הייתם צריכים לעשות כל דבר. ה-FFT לא יהיה יעיל על חזקות שהוא לא של 2. לכן, שימו לב, האלגוריתם הזה משנה את המציאות שאתם נמצאים בה. אתם עובדים עם מכשירים שהם כולם עם חזקות של 2, בדיוק כדי ש-FFT יעבוד בצורה נוחה, בגלל שאתם שומרים את התמונות שלכם אחרי התמרת פוריה. אתם לא רוצים לחכות להתמרת פוריה הוא של n בריבוע. לצורך העניין, נניח יש לכם 1000 על 1000, או 2000 על 2000, אתם לא רוצים לשלם את ה-2000 על 2000, התמרת פוריה של כל הדבר הזה. זה יהיה 1,000,000 בריבוע או 4 מיליון בריבוע. זה יקר מדי. לכן אתם אך ורק משתמשים בדברים שהם חזקה של 2, כדי שכל מה שאתם שומרים אחרי התמרת פוריה, יישמר כמו שהוא, ולא יהיה לכם יקר. התשובה זה נכון, אנחנו לא עושים פוריה למקרים איזוגיים, זה מסבך את העניין, יש פתרון למקרים איזוגיים, הוא הרבה יותר מכוער. כן? כל ביטוי שהוא לא חזקה של 2, מתישהו יגיע לביטוי איזוגי. ולכן, כל מה שאנחנו עובדים בעולם עם תמונות, עם אודיו, עם וידאו, כל דבר יהיה חזקה של 2. עד כאן שאלות.
זה ספציפית בגלל זה, בגלל התמרת פוריה? ספציפית כדי שהאלגוריתם טאקי-קולי, שזה מה שאתם רואים פה, יעבוד בצורה נוחה על תמונות. שום סיבה אחרת בעולם שמצלמה שלך לא תהיה מספר שהיא לא חזקה של 2. אוקיי? כי התמרת פוריה זה פונקציה שאתם עושים כל כך הרבה בחיים. כשאנחנו מדברים עכשיו, התמונה שאני משדר לכם, עוברת התמרת פוריה, מועברת אליכם בהתמרת פוריה, ועוברת התמרת פוריה הפוכה. אתם רוצים לראות 20 פריימים בשנייה בערך, זה מה שאתם רואים כרגע, ולכן אתם רוצים שתוך 1/20 של שנייה, יעשו לכם, המצלמה נניח פה היא 4 מגה פיקסל, לכן יעשו לכם התמרה והתמרה הפוכה ל4 מגה פיקסל. אם היה פקטור של O של N בריבוע, זה בחיים לא היה עובד. לכן אם היה פקטור של O של N בריבוע, בחיים לא הייתם יכולים להעביר וידאו. מבינים? זה ממש קריטי העניין הזה, של לשמור דברים בצורה שאפשר לעשות התמרת פוריה, בצורה נוחה. שאלות עד כאן על התמרת פוריה. אמרת שההתמרה שומרת על הסכום, נכון? נכון. אז בהתמרה שלפני האחרונה, אז נראה לי יש טעות. יכול להיות. לפני ההתמרה זה יוצא 2 ואחרי זה 0. מינוס 1. פלוס I. טוב, אני צריך לבדוק את זה. מינוס 1, 1 פלוס 1, אז מינוס 1 פלוס 1, מינוס 1, מינוס 1. טוב, אני צריך לבדוק את זה. בסדר? זהו. עד כאן על התמורות פוריה. לא דיברנו על התמורות פוריה רב-ממדיות, כי זה ייקח לנו עוד הרבה זמן, השארנו עוד רק 5 דקות לשיעור. אז בואו נסכם כאן. שבוע הבא, כמו שאמרתי, אנחנו צריכים עדיין ללמוד על אלגוריתמים לאופטימיזציה, וספציפית נלמד על תכנון ליניארי. כולכם למדתם אינפי 3, נכון? כולכם יודעים, אולי באינפי 2, קופלי לגרנג'? אינפי 3, כן, לפי דעתי. כן? בסדר. אז זה מה שצריך לעשות שבוע הבא, וכמו שאמרתי, שבוע שאחריכם בשיעור השלמה, אולי נמשיך עוד קצת על סימפלקס ועל תכנון ליניארי, ונסגור את הפינה של קריפטוגרפיק השינג וקריאת ביטקוינס, או את כל אחד מהדברים האלה שקורים היום. ואני אחשוב לגבי מה שאמרתם על העבודה ועל המבחן, אני לא בטוח שאני צריך למצוא פתרון לעבודה, אבל אם אני אמצא פתרון לעבודה, אז אני אעשה עבודה. בסדר? ומתי אתה אמור להגיד לנו? כאילו, פחות או יותר? מחר, מחרתיים. מחר יש לנו פגישה איתך באופן כללי, נכון? של כל מחר יש פגישה של כל המחזור באופן כללי. כן, יש המון הודעות לגבי המבחנים, ואנחנו רוצים להוריד את כמות האי-ודאות שיש לתלמידים. אז מחר תהיה פגישה כללית של כל המחזור, זה יהיה ההזדמנות שלכם להתלונן על כל מה שרע לכם בחיים. וזה יהיה ההזדמנות שלי להתעלם מכל מה שרע. כולל זה שכבר אין קרמבו? כל מה שאתם רוצים להתלונן בחיים. תפנה לזה איזה שעה? כן, שעה בדיוק פינינו. זה ב-6 בסוף, נכון? נכון. פשוט יש אנשים שיש להם קורסים, והם רצו לעכב את הפגישה, כי קורסים איכשהו נמרחים אחרי 5:30. אז דחינו את זה לשם. בסדר? תודה רבה. תודה רבה. בכיף. תודה רבה. יאללה, תודה. ביי, המשך שבוע טוב. רגע, אבל משהו קטן, זה לא... זה סוג של בטלנק כזה לכל אלגוריתם ליניארי בעולם, כי אז יש לך גם ככה לשלם n log n. כאילו סתם חשבתי על זה, לא יודע אם זה ממש קריטי. כן, אבל n log n זה פקטור שלא מפריע לנו, וכל פעולה שאתה עושה בעיבוד תמונה, תצלם את הפקטור הזה n log n. אבל זה פקטור
לוג n, כמה כבר גדול יכול להיות לוג n? 10. נכון, אם יש לך מלא מעבדים, אז 30 מעבדים נגיד, אז זה כבר ממש טוב, אני חושב. כן, אבל גם על המעבד של הפלאפון שלך, על המכשיר הזה, כן, המעבד עושה סדר גודל של בערך 100 מיליון פעולות בשנייה, ולכן אם המצלמה שלו היא מיליון, אז הוא יכול לעשות פעולה שעולה n log n 20 פעמים בשנייה. לכן זה לא מפריע לו, ואילו n בריבוע, ייקח לו הרבה מאוד דקות. ואז תראה תמונה, ואז התמונה, ואז תראה כמה דקות בעוד תמונה, ואז אני חושב שאתה רוצה לעבוד ככה. עוד משהו קטן, שמעתי שיש אלגוריתם מיון שהוא כאילו הסתברותי, הוא עובד על כל מפתח, והוא או של n שורש לוג n, משהו כזה. כן, יש, נכון, כן. אבל הוא רק הסתברותי, הוא לא לגמרי... לא למדנו, תראה, בכל הקורס הזה, לא למדנו בכלל אלגוריתמים הסתברותיים. כל האלגוריתמים שלמדנו הם אלגוריתמים דטרמיניסטיים. מתישהו אני צריך להעביר קורס באלגוריתמים הסתברותיים, אני לא בטוח שזה יהיה קורס שמתאים לתואר ראשון. אבל אני מניח שבתואר שני מתישהו צריך להתחיל להעביר קורס באלגוריתמים הסתברותיים. הקורסים בלמידה והקורסים ב-unsupervised שאני מעביר, מתחילים לגוע באלגוריתמים כאלה, אבל יש עוד מרווח שלם של קורסים של אלגוריתמים הסתברותיים שעובדים בסיכוי מספיק גבוה, כדי שזה יהיה מספיק טוב בשבילנו, אבל אולי בשנה אחרת. וזה כאילו יכול להחליף כל אלגוריתם מיון שאנחנו משתמשים בו? לא, תלוי אם אתה מוכן לטעויות או לא. כן, אבל עד כדי זה. כן, אבל זה לא משנה, כי ככה או ככה אנשים לא עושים את זה, אנשים עושים, הרי באמת הם עושים רדיקסורט, ורדיקסורט הוא לינארי. רדיקסורט, אבל יש לו מקרים, כאילו, אז יש לו כל מיני דברים שצריכים, יש לו דרישות פשוט על הכלב. יש לו דרישות, אבל כל ייצוג של מספר שהוא מונוטוני בביטים שלו, כלומר שכל ביט יותר שמאלי יותר חשוב, יכול לעבוד ברדיקסורט. ושמעתי ששרון גם אמר שמשתמשים הרבה בקוויקסורט. לא, סתם, בלה בלה. אף אחד בעולם לא משתמש בקוויקסורט. אני לא מכיר אף אלגוריתם. שזה בתוך הקש, אז זה יותר מהר מאשר מאות סורט ודברים כאלה. כן, נכון. זה הייתה פעם אמירה, אני לא חושב שזה נכון. אני חושב שכל הסורטים שאתה מכיר היום בתוך הלינוקס ובתוך הדברים, או בתוך הווינדוס, הם כולם רדיקסורט. כולם בכל שרת עושים רדיקסורט. כן. אני לא מכיר מקרה אחד שלא עושים רדיקסורט. כן, גם לי זה טיפה הפריע, כאילו מתי לא משתמש, שאלתי את זה בקבוצה אפילו, אף אחד לא הצליח לענות לי. לא, אני לא מכיר מקרה שלא משתמשים ברדיקסורט. עוד פעם, יש מקרים עקומים שהייצוג שלך הוא לא מונוטוני בביטים שלך, כלומר שביט יותר שמאלי לא בהכרח יותר חשוב מביט יותר ימני, אבל זה מקרים ממש נדירים. תודה רבה באמת. יאללה, בכיף, בהצלחה. תודה רבה. לא משנה, שאלה קטנה, אם יהיה מבחן, יהיה גם את האפשרות של לבוא לאוניברסיטה, או שאתה לא יודע עוד... לא, מן הסתם בסגר הנוכחי, אלא אם כן יהיו שינויים, לא יהיה אפשרות לבוא לאוניברסיטה. כן, ואפשרות שאלה קטנה,